אנחנו בפרק ט' בתוך הפסקה, התחלנו אותה פעם שעברה. נתחיל מתוך התשובה שרויה בלב תמיד. מבדלת לאדם את הערך הגדול של החיים הרוחניים, והיסוד הגדול שהרצון הטוב הוא הכל. וכל הכישרונות שבעולם אינם אלא מילואיו. דיברנו את זה שהרצון הוא המשמעות, דבר שהוא עולם בפני עצמו, שנורא חשוב להגדיל, לפתוח אותו, לטפח אותו, להתייחס אליו בשיא הרצינות, ולהבין ששאר הדברים, המימוש, כל הכישרונות, כל הדרכים, כל הדברים, הם בסך הכל אופציה לממש את הרצון. אבל הם לא הסיפור, הם הדרכים. ולכן נורא חשוב שהרצון יהיה טוב, הרצון יהיה חזק, הרצון יהיה גבוה. ואז לראות איך מממשים את זה. לא תמיד המציאות, אנחנו צריכים לממש את המציאות בדיוק כמו שתכננו. אבל לממש את הרצון זה כבר עולם אחר. תראה את הרעיון המרכזי, אתה יכול לפרוט אותו לצעדים מאוד מאוד קטנים ולהיות בו. לפעול את הרצון. אדם שנמצא במקום הזה, התשובה שורה בלב הלב, היא עוזרת לאדם להבין שהרצון הוא ה... תאריך הגדול של החיים הרוחניים והיסוד הגדול, שהרצון הטוב הוא הכל. וממילא חל עליו שפע גדול של רוח הקודש בתדירות ורצון נשגב בקדושה, למעלה מהמידה הקבועה של בני אדם רגילים. הולך ומתגבר בו, והוא בא להכיר את הטוב האמיתי של ההצלחה הגמורה שאינה תלויה כי אם באדם עצמו, ולא בשום תנאי חיצוני, הוא רק הרצון הטוב. מה זאת אומרת הצלחה הגמורה תלויה רק בך? אתה רואה, עובדה, אנשים מנסים, רוצים להצליח במשהו מאוד מסוים, וזה לא תמיד מצליח. רוצה ככה, עשו ככה, עשו ככה, עשו כל מיני דברים. למה אומר לנו זה תלוי בך? כי לרצות זה שלך. ההצלחה לרצות. זה כבר משהו, זה סיפור שפה אתה עצר, זה מופיע לידיים שלך. השאלה כמה אתה רוצה, השאלה כמה אתה רוצה, השאלה כמה אתה מרשה לעצמך לרצות. וכאשר אנשים נהיים יותר כנים עם עצמם, אז פתאום אתה רואה שגם לרצות זה השתדלות. כי אתה רוצה, בטח שאני רוצה. אתה רוצה לדעת תורה, בטח. אתה רוצה להיות עשיר, ברור. אתה רוצה את זה, רוצה להתחתן, בטח. כולם רוצים, אנחנו רוצים הכל, הכל נראה לנו מאוד. כנס יותר פנימה ותיגע בפנים, תראה שיש שם דברים שאתה חושב שאתה רוצה. אז... להבין שההצלחה, הדבר הגבוה זה לרצות, והרצון הטוב. והצלחה זו היא האושר הגדול מכל אוצרות וסגולות. ורק היא מאשרת את כל העולם ואת כל המציאות. כי הרצון הטוב השורה בנשמת תדיר מהפכו את כל החיים והמציאות לטובה. ומתוך העין הטובה, שהוא מביט אז על ידה באמיתת המציאות, פועל הוא על המציאות ועל אורחות הסיבוך שבחיים שיצאו מכלל כלכולם. והכל פורח וחי באושר. מתוך העושר והסובה הנשמתי שברצון הטוב. ככל שאדם יונק יותר מהרצון הטוב שלו, הוא יכול לפתח יותר עין טובה על המציאות. למה? מה אתם אומרים? למה? למה ככל שאתה מחובר לרצון הטוב שלך, אתה יכול, א', וגם ישפיע על רמת העושר שלך, וגם יאפשר לך להיות במבט יותר חיובי, יותר מקדם על המציאות. מה ההיגיון בזה בכלל? הוא אומר לנו שככל שהרצון הטוב יהיה יותר, יותר נוכחים ברצון הטוב, הרצון הטוב הוא הדבר הכי גדול, הוא יכול להביא את האדם, להבין שההצלחה הגמורה אינה תלויה אלא בו, רק הרצון, הצלחה היא העושר הגדול מכל האוצרות הסגולות, היא מאשרת את העולם, את המציאות, כי הרצון הטוב השורה בנשמה תדיר, מהפכו את כל החיים והמציאות לטובה. ומתוך העין הטובה שהוא מביט אז על ידה באמיתת המציאות, פועלו על המציאות ועל אורחות הסיבוך שבחיים שיצאו מכל כלכולם, והכל פורח וחי באושר. מתוך האושר והסובע הנשמתי שברצון הטוב. למה ההתייחסות, הרצון הטוב הזה, הוא מהפך את סיבוכי החיים, הוא מאשר את החיים, מאשר נותן להם יותר אושר, הכל נובע בסופו של דבר ממנו. כן, תנסו להסביר מה ההיגיון בזה, שככל שאדם יותר חובר לרצון הטוב שבו, הוא יכול להיות אדם יותר גם מאושר, גם יותר אפילו מתקן.
הוא פועל על המציאות ועל אורחות הסיבוך שיצאו מכל כולם. וזה מים נקיים, כל יהיה סבבה, יהיה לך מים טובים, חיים יהיה טובים. אתה יכול להסביר את זה? אני שומע מה שאתה אומר. פועל על פי כל מיני, כאילו, אפילו בדברים הכי סלמים, אני קודם כל חושב, יש לי רצון לעשות משהו, ואז אני פועל, עכשיו אני רוצה לקחת את האוזניות, אני כאילו, זה, ואז אני לוקח. וכשאני אפעל פעולות טובות, קודם כל חייב לבוא רצון, כאילו. רצון טוב. ולפתח אותו. ולמה זה מפתח גם את העין הטובה? למה זה מאפשר יותר לראות בטוב את המציאות? כי אני מפתח את זה טוב. כי אז אתה תרצה טוב, אתה תרצה לראות טוב. לא, אבל עכשיו הוא רוצה לקחת אוזניות והם לא מוצא אותם. יש הבדל בין הרצון הטוב לבין התכלס, נכון? כאילו זה יכול לקרוא מפוך הרצון הטוב, כאילו לכל בגלל שאתה רוצה טוב יותר טוב, אתה יותר, אז אתה יכול לראות יותר את הקלקול שלו, כאילו אולי ההגבעה כאילו. נו, אז הוא אומר לך הפוך. מה ההיגיון? למה שזה יפוך? למה זה יכול לפזק את העין הטובה? יש לכם רעיון? הרצון טוב כאילו, חפש איך לעשות טוב, חפש איך לראות טוב כאילו. נכון. אתה חפש רק טוב כזה. יפה, ומה יקרה כשהוא רוצה לעשות את הטוב הזה ולא הלך מהטוב הזה, לא מסתדר? מסתדר, איך שהוא משהו אחר. זה עדיין יהיה ברצון טוב, זה לא כאילו, אני לא הצלחתי, אז זה עדיין. זה רצון טוב, זה כאילו, טוב בסדר, לא הצלחתי, אני חושב כאילו למשהו אחר טוב. נעשה פה טוב, הצלחתי קצת טוב, הצלחתי זה, כאילו. מהרצון הטוב זה מגמה כללית, אז כאילו זה לא רק המטרה, זה לא רק הסוף, זה כל הדרך. כל הדרך צריך כאילו להרגיש בטוב. אני חושב מה אני עושה, זה טוב, לא הספקתי, בסדר. בזמן אחר, איזשהו, אני אחזור לטלפי. מה רוצה להגיד? אתה מה שאלה אמר. זאת אומרת, הרב קורבן, אם נהיה מחוברים אל ה... עדיין כתוב מהשמאל, לא. הרצון הטוב, אם נבין, קראת לזה מעיין, אדם שמצליח להתחבר אל הנקודה הנשמתית, הפנימית שלו, על המקום הטוב הזה, שורה בלב תמיד, יש לך רצון להיות טוב. כל הזמן. אז באמת כשאתה מתחבר אל הנקודה הזאת, אז באתי לעשות טוב. בוא, אני בא בטוב. עכשיו, כמו שאמרת, אם אתה בא בטוב, צריך להבין שהמציאות לא בדיוק באה כמוך. אתה בא עם... הרבה, נגיד, תן דוגמה קצת יותר גשמית. אתה בא עם 1,000 סוכריות. בא בטוב. ויש בן אדם אחד שם. בסדר? באת עם 1,000. יש שם בן אדם אחד ומסתבר בכלל שהוא לא אוהב סוכריות. אם הרצון הוא הטוב, אוקיי, אז כמו שאתה, אז הסיפור שלו זה לא סוכריות כנראה. אני באתי עם סוכריות, אבל זה לא הסיטואציה. אז אם הסיפור אני חוזר אל הרצון הטוב, אוקיי, זה רצון של לעשות טוב. אז מה הטוב עכשיו? כנראה לא סוכריות. אולי לשים את הסוכריות בצד ולדבר איתו. אולי זה הטוב שאני צריך לתת. אני בא טוב, אני מתחבר אל הרצון הטוב. עכשיו, איך הוא יתגלה במציאות? זה כבר באמת שאלה של המציאות. אני כל פעם מזוז, העין הטובה אומרת, אוקיי, אז הבן אדם הזה לא של סוכריות. אני חשבתי זה, בכלל צריך לדבר איתו, הוא בכלל לא רוצה סוכריות. הוא אוהב פיתה עם פסטרמה. בוא נלך לקנות לך פיתה עם פסטרמה, בוא נחפש, נביא לך משהו אחר לאכול. היכולת להופיע את הרצון הטוב במציאות היא באמת שאלה גם הרבה של המציאות, זה סיבור החיים. מאיפה אתה יודע? מה, אתה שולט על כל דבר? אז אם אדם לא מודע לרצון הטוב שלו, לא מתחבר אל הרצון הטוב, אז כשהוא הגיע ויש את הבן אדם הזה והוא לא רוצה סוכריות, אז יאללה, אז מה זה שווה כבר? וזה לא... הכל תלוי בעולם המעשה, כמו שדיברנו אתמול, התוצאות, אחי, איפה זה קרה לך בתכלס, איפה זה... זה עולם שנורא... מתסכל ומרחיק את האדם עכשיו מאושר ושמחת חיים. אבל אם אדם מתחבר באמת אל הרבדים היותר עמוקים שלו, ומבין שההתגשמות שלהם במציאות, כמו שאמרנו מקודם, היא אפשרות, היא אופציה, היא דרך לבטא את הרצון. אז אתה אומר, אוקיי, אז אם זה לא בדרך הזאת, יכול להיות שבאותו רגע באמת זה קצת סיבוך. עונה, באת עם 1,000 סוכריות, השקעת, אתה חוזר אל המקור, ואז אתה מבין שאולי צריך לשחרר את הרצון הטוב הזה במקום אחר, בדרך נוספת. זאת תפיסת חיים שעושה את האדם הרבה יותר, אתם לא יכולים להסכים, אתם יכולים להתווכח, כן? אבל תחשבו על זה רגע, אם אתה חי בצורה הזאת, אתה נהיה בן אדם הרבה יותר מאושר. למה אתה נהיה יותר מאושר?
סבבה. להתמקד ב... אתה לא מתמקד כאילו באיך זה מתגשר. להתמקד ב... לא רק. כן, כאילו... הדגש הוא לא על זה בעיקר. עיקר הדגש הוא על הרצון שלך לעשות טוב בעולם, ואז... בסדר, אם המציאות, אני לא הבנתי את המציאות נכון, אז אני אשנה קצת, ואני אעשה את זה בכל זאת, ואני לא אתבאס על שעשיתי את זה פעולה מסוימת, ואני אשמח שצריך לעשות של דבר, לעשות טוב בו. בסופו של דבר אתה מתמקד בטוב. יש שאתה מסתכל כל החיים שלך טוב, יש לך רצונות טובים, אז גם אם לא תגיע לאיזשהו רצון הזה שעשית לעשות, גם אם לא תגיע לאיזשהו רמה כלשהי, אז גם את זה אתה תקח את זה כדבר טוב. אתה תלמד את זה, אתה תבין איך לקחים את זה, את ההסתכלות שלך, זה טוב. בעצם כל ההסתכלות שלך היא על הדברים, היא על אותם הדברים הטובים. אז שכאילו גם אם יקרה איזשהו משהו, לא ייקח את זה לדבר הכי גרוע שיש. גם אם אני לא הגעתי לרמה הכי גבוהה שרציתי, אני רואה את זה כרמה טובה, ומפה אני רק עולה כאילו. אני תמיד על מה שהוא אמר, כאילו, כאילו אני רואה את זה כאילו לא משהו שגם אם לא קרה, אלא גם שלא קרה, זה הטוב, כאילו, שאמרנו להיות. זה עוד תפיסה, כן, אבל זה בסדר. טוב שלא קרה. טוב שלא הבאתי לו סוכריות, אחרת היא עושה לו כאב שיניים. טוב כאילו גם זה. בסדר, זה כבר עוד שלב שבאמת מחפש גם את הטוב בתסבוך את החיים. אבל קודם כל עוד לפני שהוא מתחיל ללמד זכות גם על הפשלות, יש פה מגמה של הופעת הטוב. אתה מתחבר אל הרעיון, המבט שלך הולך להיות איפה אני יכול להכניס יותר טוב בחיים שלי. הרי רוב התסכולים והכאבים, נדב, אם זה עכשיו הוא לא יכול לעזור לך להבין, רוב התסכולים והכאבים זה בגלל שלא עשית מה שרצית, לא קרה מה שחשבת, לא התנהל כמו שתכננת. שם בדרך כלל, מתי אתה מתוסכל? מתי מתחיל עצבות? רציתי א', יצא ב', אני מנסה לעשות ד', יוצא לי שין. זה תסכולים. ככה, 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 ככה. כשדברים מסתדרים לך, אתה בדרך כלל באיזשהו, היי, זה יופי, מגניב, חיים טובים. הולך, מחבק אנשים, מחבק עצים. אבסוד. מסתדר לפי הרצון שלך. כן. אם אתה מתחבר לרצון יותר פנימי שזה כנראה הרצון שלו, אז אתה אמור להשלים עם זה. אם אתה מתחבר לרצון יותר פנימי שזה הרצון הטוב שלך. מי זה שלו? טוב. אוקיי. זה אתה, כל הסיטואציה שעבור לך, אתה מגלה שזה הרצון שלך. אתה מגלה שיש לך רצון טוב להופיע אותו. אתה יכול להופיע את הרצון הטוב בכל מיני אפשרויות. הוא עושה בצדיק. מה? דומה, נכון? זה ים של אנרגיה שמתחדשת כל הזמן. כל הזמן, הוא לא... איפה שזורקים אותו, הוא מנסה לצמוח. אתה טוב שבו, כן, מנסה לצמוח. מנסה לעשות טוב, מנסה לעשות טוב, מנסה לעשות טוב. אפילו בכלא הוא מנסה לעשות טוב. זה מאשר, עכשיו אתם מבינים, חבר לכם יותר, למה זה הופך את האדם לאדם הרבה יותר מאושר? עוד רובי תסכולים. כי הוא מרשה לעצמו להופיע את הטוב, בתנועה של טוב. בוא נעשה את זה. אתה חשבת שאתה צריך ללמוד דף ביום. בפועל, זה לא קורה. אם הרצון הוא טוב, אז כמה אתה כן? זה להופיע את הטוב הזה. להופיע את הטוב הזה. להתחיל להופיע את הטוב, במקום להיות כל הזמן במגמת מבט כל הזמן, רק מה חסר, אתה שואל את עצמך, איפה אני יכול להיות טוב יותר? במה אני מביא לידי ביטוי את הטוב שלי? זה דברים שהם נורא משמעותי, יש... אהרון מרגלית, מה היה פה פעם? שמעתם אותו? כן, כן, הוא עובר את השיחה כאן. אבל הוא לא עובר את השיחה, שמעתי אותו פעם, בתחילת לגמרי, חשוב. בקיצור, יש אחד המשפטים שהוא אומר, זה מה הדבר הקטן שאני יכול לעשות לטובת עצמי. והוא לא סיפר את הסיפור היותר תסכל שהיה לו. היה בזה בנקודות קטנות כזאת. אבל מה הדבר הקטן שאני יכול לעשות לטובת עצמי? זאת אומרת, מבט כזה שבמקום להיות תקוע במה לא מסתדר, הוא מפנה את המבט לאיפה אני כל יכול להזרים את הרצון הטוב. מה הדבר הקטן שאני יכול לעשות? אם לא מפה, אז מכאן. אם לא מפה, אז מפה. אוקיי, זה עושה את האדם, ואז יש לו עין טובה יותר. הנה, אתה רואה פה, גדלנו. הנה, אתה רואה פה, פה אפשר לעשות את זה. עין לא טובה, תגיד, מה זה שווה? באת עם 1,000 סוכריות, מה עשית? סוכריה וחצי, מה אתה שווה? רצית לשתול 100 צמחים. שתלת 4, מה... נו, מה אתה שווה?
איזה דיכאון, איזה עצמות, זה עין שכל הזמן מורידה לך. הרצון הטוב אומר, כן, אני באתי להחיות את הזה, לעשות את הכל צבעוני, שפרחים בכל מקום, אבל בסוף מתאפשר לי ארבע צמחים, אז אוקיי, אז ארבע צמחים, אני מצליח להצמיח. זה לא קל. אבל אם נשקיע ברצון הטוב, נבין שהוא הסיפור הרבה פעמים, מתחבר לרצון הטוב שלנו, מה רציתי, מה הטוב שרציתי, אני יכול הרבה יותר לאפשר לו להופיע. ותורה זו, שכל שאלות העולמים תלויות רק ברצון הטוב, מתפשטת בעולם על ידי מרד את יובטה, שתוכן התשובה היא מסעת נפשם התדירה, ומתוך כך הולך באמת הרצון ונעשה עדין וטוב, והעולם הולך ומתבשם. התורה הזאת, זה, אנחנו, היא מתפשטת בעולם על ידי מרד את יובטה. מה זה מרד את יובטה? בעלי התשובה. בעלי התשובה. אנחנו בעלי תשובה. בעל, בעלים של זה, ההבנה היא שלמעשה מי שמצליח להכניס את ההבנה שהרצון הטוב הוא משמעותי, זה אנשי התשובה. אנשים שאומרים, תקשיב, כל הזמן, הקדוש ברוך הוא קורא חשובה אליי, כל הזמן יש תנועה פנימית שאומרת, תגדל, כל הזמן אומרת, תשמע, לא התייאשו ממך, יש לך עוד מה להיות פה. ואם אתה אומר, רק, האם יש לי מה להיות פה אם אני לא מיואש? אז יש בי עוד איזשהו לחלוכית טוב שצריכה להופיע בעולם. וזה אחריות שלנו להגביר את הלחלוכית הזאת. גם כלפי כל אחד, כלפי עצמו. אל תחכו שמישהו יבוא ויגיד לכם שיש לכם רצון טוב ואתם טובים. לפעמים זה יקרה, יבוא מישהו ויתן לך איזה מחמאה. אבל אם תחכו לזה, זה מתיש, זה מייאש. אתה יכול לבוא הרבה שנים ואף אחד לא יגיד לך את זה. זה אחריות שלנו. להגיד את זה לעצמנו. איך מגבירים? קודם כל להגיד את זה לעצמך, להאמין את זה בעצמך. להבין שהרצון הטוב הוא הסיפור, ולהפסיק גם להתנהל בצורת חיים כזאת שמוכיחה אחרת. אתה עושה לעצמך... להגיד את זה לעצמי, זה היה כאילו, נראה לי השלב הראשון של להכיר בזה, אבל מגבירים את זה. קודם כל להכיר בזה, להאמין בזה. מה ואז? איך מגביר את זה? בסיס, להאמין בזה, להאמין שזה באמת נכון. שהרצון הטוב הוא הסיפור. ואז לפנות את החיים גם בצורה כזאת. שאם אתה מנסה לעשות טוב, אז עכשיו אתה פועל פעולה מסוימת. רציתי להביא את הטוב, תוך שניות אפשר להיכנס לכעסים, תסכולים, ייאוש. אז רגע, לא, למדנו שהרצון הטוב הוא הסיפור. אז מה הרצון הטוב שרציתי להופיע עכשיו? מה הטוב שרציתי להופיע? בוא נתחבר רגע אל הטוב הזה. אתה תראה שפתאום אתה יכול להגיב אחרת למציאות. קום להיכנס לאיזה ויכוח עם מישהו, או... רק להתמרמר על מה שקורה לך, רגע, שיעשות טוב, מה הטוב הזה שאני רוצה להופיע, בוא נתחבר אליו. זו אחריות של כל אחד מאיתנו, לאחוז את זה. אם אתה רוצה להיות שמח, אתה רוצה להיות מאושר, זה אצלך, זה שלך, זה אחריות שלך. לפעמים אנחנו רוצים להיות שמחים, רוצים להיות מאושרים, רוצים להיות בטוב, ומחכים שזה יקרה לנו. אז אם נבין מה עושה אותנו שמח, מה עושה אותך מאושר, זה לך יותר קל ללכת לשם. אם לא תבין ולא תיקח על זה אחריות, אז קודם תחכה שזה יקרה. אז מדי פעם זה קורה, אבל אתה לא מבין למה, אבל בסדר. אנחנו רוצים להיות יותר בעניינים, יותר להיכנס לעובי הקורה, צריך להיות בעלי תשובה, להיכנס לעניין, לחזק את עצמך. אז כמו שאדם יש לו אחריות לחזק את עצמו, דבר שיכול יותר מאוד לעזור לעולם, זה גם לחזק אחרים. תזהה את הטוב שבהם, תגביר בהם את הרצון הטוב שלהם, תן להם את המבט הזה, תעודד אותם לראות את זה. תבנה אורח חיים כזה גם שהוא הרבה יותר מתאים ובריא לך. אוקיי? מבינים? מה זה אורח חיים יותר בריא? שמותאם באמת לסיטואציה שלך. לפעמים אנשים באים לי מספקים, כל היום מסתובב לי איזה מתוסכל כזה. אז תתאים, תתאים. אני פשוט יש לך הספקים גדולים, אבל... תהיה מותאם, תהיה בשמחה, כאילו אתה ברצון הטוב, אתה כל הזמן באיזה ספק כזה, ואתה כל הזמן איזה חוויית מנחוס, כמו שאחר, מנחוס על עצמו, כאילו כל הזמן לא בסדר, איפה הרצון הטוב שלך? מה המטרה הזה? עוד דף? או לעבוד את השם? אז כל מטרת ההספקים היא כלי לעודד אותך ללמוד, לעודד אותך להופיע את החוכמה, את העניין האלוהי, את הרצון הטוב שלך, זה המטרה, מה המטרה של ההספק?
להגדיל אותך, להזיז אותך, שתזוז מאזור הנוחות שלך. והיא לא אמורה לבאס אותך. כשאתה יודע שיש לך את הדף היומי, את הפרקים היומיים, יש לך למסגרת, אתה זז על זה, אתה עובד, זה משומן, כשאתה אומר, נלמד שיסתדר לי. לפעמים אתה לא לומד בכלל, אז ההספק עוזר לך לזוז, נכון? מכירים את זה, כל כך עובדים מן הסתם איזשהו הספק או לימוד יומי. זה הדברים שהם קריטיים לחיים. כל אחד צריך שיהיה לו הספקים. אין דבר כזה, אל תוותרו על זה. אל תוותרו אף פעם על הלימוד היומי שלך. בטח הם גם חבר'ה, אומרים זה יותר לפני הצבא, ותחדברו איתכם על זה גם, ועוד. אל תוותר גם במסעות, בדברים הכי, אין דבר כזה שלך את הלימוד היומי שלך. ברזל. תתאים אותו אבל לסיטואציה, כן? שאתה בישיבה זה ספק אחד, והצבא זה משהו אחר. תתאים, תתאים את התנועה הנפשית שלך. הרצון הבא מכוחה של התשובה, הוא הרצון העמוק של עומק החיים. לא הרצון השטחי שהוא תופס רק את הצדדים הרפים והחיצוניים של החיים. כי עם אותו הרצון שהוא הגרעין היותר פנימי ליסוד החיים. והרי העצמיות הגמורה של הנשמה. ומתוך שהרצון קבוע לטובה, על ידי עומקה של תשובה, נקבע הטוב באמיתתה של הנשמה ומהותה. וממילא כל ההמשכות התולדתיות. כל זרע שבעלי תשובה של אמת מביא לעולם, נשאב אור החיים שלהם מיסוד הטוב. והם הם בעלי הנשמות המהירות שהאור האידיאלי של הקדושה העליונה ספוג בהם. אותו רצון שבא מתוך עומק של תשובה, מתוך המקום של עומק החיים, הוא קורא לנו. זה לא משהו שטחי. זה... אני קצת מגישים את הדברים, כי מה זה רק משהו שטחי? אתה רוצה לסיים מסכת? כן, בטח. אז יאללה, לסיים מסכת. זה לא חיילה רצון שטחי, כן? אבל למה? למה אתה עושה מסכת? שאלה קצת יותר עמוקה, נכון? מה השאלה? מה השאלה? אתה רוצה לסיים מסכת? אתה רוצה לסיים? אתה רואה, אתה עונה כבר שתי תשובות. שתי נכונות, וככל שתיכנס יותר פנימה, תוכל לזהות יותר את העומק של הרצון, למה אתה רוצה לסיים מסכת? אז אתה רוצה לסיים מסכת, כי לחוות הצלחה. זה רמה מסוימת. אתה מבין שלחוות הצלחה, אתה לא חייב לחוות את זה דרך סיום מסכת. יש עוד דרכים לחוות הצלחה. נכון? רגע, אתה מבין שאם התשובה היא רק לחוות הצלחה, אז יכול להיות שיש עוד דרכים לחוות הצלחה. להגיש טוב עם עצמי. אני יכול להגדיל לעצמי כל יעד, לעמוד בו ולחוות הצלחה. לא, אבל אני רוצה לדעת יותר תורה. מעולה. זה עוד רובד. אבל אני חושב שיש עוד רובד. אבל למה אתה צריך לדעת? למה אתה רוצה לדעת יותר תורה? מה יש שם? קרוב על השם. רוצה להיות קרוב לעבודת השם, מעולה. אז אתה הולך לרצון היותר פנימי, נכון? עכשיו, אם אתה ניגש למסכת מהרובד של לחוות הצלחה, זה רמת ה... קרא לזה הסיפוק והאושר שיהיה לך מהמסכת, ותבין את יכולת ההתמודדות שלך כאשר אתה לא מצליח לסיים את המסכת, או שיש קשיים במסכת, או שיש ריחוק בכלל מהדרך. משהו בכלל אומר, טוב, אז אני חווה הצלחה גם במקום אחר, כאילו, מה אני צריך? להפך, אני לא חווה פה הצלחות. רק תסכולים לפעמים וקוש. רוצה לדעת יותר תורה? מעולה, אבל כמה פעמים אנשים באים ושמע, אני לא יודע יותר תורה מזה, אני לא בכלל רוצים, כאילו, מרגיש שאני מתפתח כל כך וזה, וזה. אנשים כל דברים על הלוגיקה בגמרא, אז מה אם יש לוגיקה? יש לוגיקה בעוד דברים. אני רוצה להיות קרוב אל השם. אוקיי. למה הגמרא עושה אותי קרוב אל השם? יש פה דבר השם, יש מילים שאני אומר, שנוגעים לי בנשמה, התורה היא חלק שהקדוש ברוך הוא נתן, שהוא מחובר העולם הנשמתי שלי. אז כל מילה שאני אומר כבר יש לה משמעות. זאת אומרת, סיום המסכת הוא איזשהו יעד כדי לעזור לי לשמור על קצב, לעזור לי להתפתח, אבל הלימוד עצמו הוא מלא בתוכן. קרבת השם יכולה להיות גם בעמוד הזה. אני לא צריך לסיים את המסכת בשביל להיות קרוב אל השם. אז ככה אפשר להגיד שהסיום עצמו הוא עדיין כמו הרצון הראשון? שכאילו שמשהו שמתדלק אותי זה ההצלחה הקטנה, שאני לא שתבור. כאילו שאני לא מת הלימוד עצמו, העבוד מדי יותר גבוה, אולי להתקרב להשב וכו', אבל כאילו הסיום עצמו זה הצלחה. הוא יכול לעזור, כן. נכון, ובהחלט יש גם, אם אדם יצר היקף של לימוד,
אז קרבת השם שלו יכולה להיות גבוהה יותר, כן? לא דומה מי שלמד את כל השעס, או למד את כל החומש, ולמד את כל... לאדם שלמד, עמוד. יכולת, קרבת השם, פיתוח ההבנה, התודעה המתרחבת שלו. לא דומה אדם שלומד בגיל 40, כמו שהוא למד בגיל 15. אז יש עניין גם. אבל יכול להיות שכל הסיפור מסגרת, הוא מסגרת, בוא נבלבל בו. עכשיו, כשזה שטחי, אז אתה נתפס למסגרות, אז אתה כזה. אבל אם אתה נכנס לרצון העמוק יותר, אתה נסגר בו, אז אתה הרבה יותר יכול לחוות ולהניע את הדברים. וזו אחריות שלנו להתחיל לחשוב ככה. כאילו, לא יחשבו במקומנו. אני לא צריך להכניס את זה לתוך החיים שלנו. קודם כל, בונן בעצמנו להבין את זה ככה, גם לדבר את זה עם אחרים. זו שפה ברורה, נכונה, שצריך להכניס אותה. בעלי התשובה. הרב איך זה לימוד בקביעות, אבל כאילו בלי יכולת של ספקים, אפילו שאיפה לגמור, כאילו אולי ספקים קטנים, אבל בלי קטע של לא יודע כמה ניסיוני, ואולי נגמור, אלא פשוט כאילו נטו בשביל הלימוד, בשביל הירד השם באמת ליהנות מהלימוד ולהרגיש את הלימוד, אפילו אתה לא יודע אם תגמור, כאילו, פה ושם שאיפות קטנות. כאילו. אני שומע מהשאלה של כמה שהוא סתר, אתה אומר הספקים עושים לי לא טוב. תשאל את זה. לא, זה מה שאני עובד, כאילו, אז אני... השנה שלי זה לא מההספקים, ואם נגמור מזה, אלא מעצם הלימוד, שנה מעצם ה... רגע, תשאל את שלך, כאילו, איך אני עושה את זה כדי לקבל? יש בזה גם משהו טוב, כאילו. במה? לא, הצורה הזאת שכאילו... איזה צורה? שאתה לא מתייחס כאילו לקטע שאתה לומד כאילו, וכל יום יוצא ככה, בשביל הספקים ובשביל לגמור, אלא בשביל נטו בשביל הלימוד, כאילו, מתוך יראת השם, ואין לך בשביל... דיברנו, תיארנו את זה עכשיו. יש מקום בהספקים, אני לא אומר שהספקים זה דבר לא טוב. זה מכניס לך מסגרת לימוד, גם לי יש הספקים, זה דבר טוב. דבר טוב. אבל זה לא מהות. תחבר לרצון העמוק שלך, תבין מה הספק, מה הספק בשבילך. הוא כלי בשביל לקדם אותך. זאת אומרת, אם מוצאים הספקים יותר קטנים. או הספקים יותר מותאמים, כן, תתבונן בזה. וחלילה, אל תאבד את ההבנה שהלימוד הוא המהות, וההספק הוא הכלי. זה הסיפור הכי גדול, ואם אנחנו שוכחים את זה, אנחנו שוכחים את זה לפעמים, כן? שוכחים. קורה, אנחנו בני אדם, אנחנו בעלי תשובה. אז בעל תשובה אומר, אופי, שכחתי, נשאבתי לזה, ובכלל שכחתי בכלל להיות בקשר עם בורא עולם בלימוד. תחזור, תזכיר את זה לעצמך, למה אתה לומד, למה זה חשוב לך, כמה הדבר הזה מהותי לך בחיים, ותתחבר ללימוד, ואז כל מילה יכולה להיות משמעותית. אם נתרכז ולא ננסה כל הזמן רק להספיק, נוכל להתחבר באמת לדברים שהם חשובים לנו. זה מה שרציתי להגיד כאילו בלימוד שלי, שכאילו לא נסתכל יותר כזה של הספקים, לא הספקים קטנים, אלא יותר על הלימוד עצמו, כאילו ליהנות ממה שאני עומד כאילו, ולסמך במה שאני עומד. כן, להתחבר לרצון הטוב כמו שקרה. למה אני לומד? להתחבר לנקודה הזאת, לתת לה מקום. אתם מבינים, זה לא אומר לא לעשות הספקים. אני חושב שזה מאוד עוזר לה. זה דבר שהוא נורא עושה סדר. דף היומי שלך, עמוד היומי שלך, הפרק היומי, המשניות היומיות, מה שאתה בחרת לעצמך, זה מעולה, אל תוותרו על זה כל כך מהר, בטח לא לוותר על זה. רק לא, המציאות היא שבן אדם לפעמים נמצא בהרבה הספקים, ואתה רואה שהוא בכלל לא שכחת למה הוא נכנס לתוך הסרט הזה. צריכים לא לשכוח, לחבר אל זה, ואז כל הרצון הטוב, במקום להיות מבואס על המשנה, שלא הספקת, תהיה שמח על החמש משניות שכן הספקת. אוקיי? רוצים להיות? לא לוותר על עולם השאיפות, כאילו. כאילו... מעולם לא, אין דבר כזה. כאילו הרבייה וזה, כאילו, תשים יעד פה וגם אם לא הגעת, לפחות כאילו, זאת שזה שאתה הייתי פה, הגעת לפה, כאילו. כאילו, חברים גם למקום שתגיע אליו, כי זה יגרום לך להגיע למקומות. לא שמעתי אפילו לרגע לוותר על עולם השאיפות. אני לא מבין למה, כל פעם שמדברים על אנשים, להיות מחובר לעבודת השם שלך ולרצון הטוב שלך וללב שלך, אז אין שאיפות. לא מצליח להבין למה זה... לא הוריד את הנגד מה שאני רוצה להגיע ולהספיק אותו, אם לא הצלחתי, איך להסתכל על זה? איך לא עובד לך ש... מה זה עוד לא הוריד? אם זה לא רלוונטי, אז תוריד, מה... למה לא? למה לא? למה כל הזמן להגיד, כן, אני עושה שש פרקים תנ"ך ביום. עיון. אתה לא עושה שש פרקים תנ"ך ביום בעיון, אז למה כל הזמן להגיד אני עושה שש פרקים תנ"ך ביום? אתה לא עושה את זה. לא, זה חשוב שיהיה בשאיפה. אם זה משמח אותך, מעולה. אבל אם אחר כך זה מכניס אותך ללופים מחשבתיים, ללחץ תמידי, לריחוק חברתי, לעצבות פנימית, אז איפה עבודת השם פה? מה זה השאיפות המוגזמות האלה שעושות לאנשים תסכולים כל היום? מה, למי זה טוב? תהיו גיבורים, תעצרו את הדברים, אני לא רוצה. תהיה להיות שמחת עבודת השם שלי.
אני יכול ללמוד פרק וחצי תנ"ך עיון ביום. אז אין לי בעיה, אז תעשה שתי פרקים, שיהיה לך חצי פרק כזה ככה מאתגר. בסדר? מה, אתם לא מכירים את זה? הורים שכל הם דורשים מהילדים שלהם, נו תהיה יותר, נו תהיה יותר, נו תהיה יותר, נו תהיה יותר. הוא מקבל 85, הוא מקבל 92. סיפורים כאלה על ילדים, סטויו, אין לי 100, אין לי 100, אין לי 100. למה? הילד חייב 100? מה יקרה אם לא יהיה לו 100? אז יהיה לו קצת יותר חברים, והוא שיחק שבועים בחוץ. מה נכנסנו לזה? עולם של עשייה ותוצאות חסר עניין בכלל. כן, אז להוריד את הרף. מי אמר? ואז אתה אפס בגלל שהורדת את הרף? אתם, זה אחריות שלכם, עושים מגן לדברים שמכניסים אתכם לתסכול. אף אחד לא יגיד לך בדיוק כמה אתה. מאיפה אני יודע? אולי אני צריך ללמוד יותר. מי יודע? מי יודע כמה בן אדם צריך ללמוד יותר? איפה כתוב הפתק שאם קראת, למדת, זהו, עכשיו אתה צדיק. איפה הפתק הזה? מישהו יכול להראות לי אותו? אני אשמח. אבל הרב אמר ללמוד את השולחן ארוך, רמב״ם, בבלי וירושלים. נו, תלמד. מי שמח, לא ללמוד את זה. מה? זה הבסיס. סבבה. זה לא מה שאמור לספיר. לא, אבל הוא התכוון שתגמור את זה החודש. לא גמרת את השולחן ארוך החודש? עוד לא. לא אתה, אבל מי שלא סיים, אפס מאופס, מה אני אגיד לך? תקשיב, תלמד את הבבלי, ירושלמי, זוהר, כל הראשונים, גם האחרונים, בעזרת השם תקים משפחה, תוליד ילדים, שיהיו לך, שתחתן אותם, תראה נינים בחייך, אבל תספיק את זה בחמש שנים הקרובות אם אפשר. בסדר? שכחתי גם, ותהיה שמח גם, טוב? תהיה שמח בעבודת השם, כתוב. תחת אשר לא עבדת את השם אליך בשמחה וטוב לבב. מה זה קשור? מה אין שאיפון? מה אני רוצה לסיים את הבבלי? מה זה קשור? מה זה צריך להיות אדם עצוב עם איזה אקדח פה? נסיים את הבבלי, נו? איזה בן תורה אתה. מה זה הדבר? מה? למה? איפה זה כאילו? תתבונן בעצמך, תראה מה חיסך עבודת השם בשמחה, עבודת השם בלב טוב. תהיה מאותגר. עבודת השם בלב טוב זה גם להיות מאותגר. בוא, תהיה מאותגר. מי שלא מאותגר זה משעמם. נכון? אתה לא מאותגר, אתה משועמם. אבל מאותגר זה לא עצוב. זה לא... זה פרפקציוניזם כזה, חסר פשרות, בלי להסתכל בכלל על החיים. איזה מערכת יחסים אתה יוצר עם עצמך? למה... אני לא ככה, אני סבור. לא בשני ככה, אבל תסיים. בבלי, ירושלמי, תסיימו, מישהו אמר לכם לא לסיים. יש את כל החיים. אני צריך לצמצם את זה בשנתיים. בלחת. אם אתה בר הכי וזה שמח לך, ואתה גדל עם זה, תעשה את זה. מעולה, כאילו. אבל אם לא, אז מה אתה מנסה לעשות שם? כאילו, מה? מה אמור להיות? שקיבלת תעודה, הנה קראתי. מה יקרה שם? מה אמור להיות? אחרי מה אנחנו אומרים לתפוס? זאת שאלה, שאלת מהות. כנס פנימה, מה אמור לקרות פה? אני רוצה להגיע גבוה, אוקיי, אז אני רוצה גבוה, אז אני רוצה ללמוד זה, רוצה ללמוד זה. אולי, תכניס, תלמד, תהיה מותגר, תלמד, תתאמץ, זה בסדר. אני חושב שבן אדם שאף פעם לא נרדם על הספר, יעשה חושבים, למה אף פעם לא נרדמת על הספר? אתה אף פעם לא מתאמץ? בשביל להירדם, כאילו, זה בסדר, תקרא קצת. זה לא, אני קצת עייף, אני סוגר את הספר, הולך ללמוד. תאמץ, תוף פנים, קפוץ קצת במקום, תחזור עוד פעם לקרוא, תאמץ. זה בסדר להתאמץ, זה טוב, אבל לא לחשוב שזה הכל שם, ואם אין, עשיתי, אז לא. זה אחריות שלנו להכניס שמחה בעבודת השם. לא אמור להיות כאילו איזשהו קצת מקום גם להיכב. למה? כאילו כשנגיד עולים מדרגה כזה, איזשהו הרבה פעמים כאילו כאב, נכון? כל הפרק הקודם קיבלנו רוח. זה אני מדבר, זה נכנס כאב. מה? אני תפורם ביחד עם זה שכאילו אני צריך להיות כל הזמן שמח. אמרתי כל הזמן. לא אמרתי כל הזמן. אבל איפה המגמה הכללית? מקום לכאב. בוא תנסה להיות שמח, תגיד אם זה קל. זה יותר בוא. קשה להיות שמח מאשר סיים עוד כמה שורות. בסדר? הרבה יותר קשה להיות במקום כנה, אמיתי, בלב טוב. הרבה יותר מאתגר.
שכלומר, אם אני אוריד את הרף, אז אני שמח. בבקשה. בוא נראה אתכם. אותנו. אין פה שום הורדת רף, אין פה שום קטנות של התעסקות. מה אתם? אנשים טובים, כאילו, מה, למה, כאילו, זה, מה אתם עושים כבר? אם אתה חצי עמוד פחות, אז עכשיו אתה איזה נבח, אפס. מה זה שפה הזאת בכלל? שפה חיצונית. לא בטוח שהיא יהודית בכלל. אפס כזה, מה? שמח, מה עבודת השם שלך? תגדל. לא יודע מה זה שפה, זה את לא סובל את ההכללות האלה. זה מבא, זה בא משם. בוא. בסדר, לא צריך להגיע לשיגעון. בסדר, אנשים שדחפו את עצמם יותר מדי לקצה, נוצר סיבוב שם. בסדר, וזה כל היום בפחדים שהקדוש ברוך הוא יוריד עליו איזה ברק, כי הוא לא נמצא במקום הבריא שלו, במקום הנכון. בסדר, בסוף לא, הרבה לא הולך לשם. אבל יש עניין סוג של לקחת עצמך עד לקצה, לא? אז אמרתי, אם אף פעם לא נרדמת על הספר, זה חבל, תנסה ללמוד עד שאתה מתעייף. כן, יש עניין. אם זה עושה אותך אדם טוב, מעולה. בסדר? אם זה עושה אותך אדם עצוב, ממורמר, מרוחק חברתית, כועס, אז זה לא הכיוון. תשנה משהו. אין פה שחור ולבן. כשמספרים על הרב קוק שהוא למד 60 דפי גמרא עיון ביום, נראה לי שזה עשה אותו אדם טוב. בסדר? ומספרים את זה עליו. כשמספרים, לא יודע, חזון איש, שהוא ככה היה לומד ובדרך, כבר קם ללכת לישון, אז בדרך ללכת לישון כבר נרדם על הרצפה. תראו את הסיפור הזה? לא. סיפור כזה שהוא היה לומד, ואז כשהוא כבר הלך לישון, באיזה שעה מאוד מאוחרת, זה כבר נרדם על הרצפה. אז משם מישהו אמר לה, מה נועד כדי... פה אתה נרדם, כאילו, החלטת קצת ללכת למיטה, ואם היה לי כוח ללכת עד למיטה, הייתי לומד עוד קצת. בסדר? בסלוטו, זה סיפור אחד, בסדר? סיפור אחר, מספרים על החפץ חיים, שהוא רואה מישהו יושב על הספר, ונקר כזה, לומד, נקר. מכירים את זה? אתה לומד ואתה מתנדנד, לא מילים אותה, מתנדנד מהפיצות. אז הוא ניגש אליו. היא שמה עליו את היד על הכתף. ואמר לו, לך לישון. לך לישון במיטה. תחזור. שני קצוות, שני סיפורים. אפשר לקחת כל סיפור ולהפוך אותו לאידיאולוגיה. מה, צריך ככה, דה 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 דה. קח את הסיפור הזה, לא, קולם לישון. כל דבר אפשר להפוך אידיאולוגיה, כאילו, לעשות מזה. אני אומר, קחו אחריות. סיפורים יכולים לעורר השראה. אבל הם לא, אתה לא בדיוק החזון איש, ואתה לא החפץ חיים, אתה לא בדיוק, בוא, אתה משהו מיוחד, צריך לבוא לעולם, ולא להיבהל מה... כל דבר, אם נצעק אותו ונרים הרבה ידיים באוויר, הוא יהיה אידיאולוגיה כזאת, נכון? רבה, צריך ללמוד, אתה רואה בן אדם מיובש, כמו זה דק, הוא לא בסדר, כאילו, מה עשיתי עכשיו? יש לי כוח ללכת לחדר אוכל, איך אני הולך לחדר אוכל ולא לומד עכשיו? עוד דרגה ועוד שלב ועוד שלב ועוד שלב ועוד שלב. בעזרת השם גם יכול להיות שבאמת תלמד בצורה כזאת, שכל שנייה שלך היא תהיה בתוך עולם של לימוד, בלב טוב, בשמחה, אשריך. בסדר? אז כבר אני לא נותן לכם איזה דרך אחת. יש מנעד, תלמד את עצמך ותגדל. תמיד תזכר ברצון הטוב הפנימי שלך, להבין שהוא הסיפור וזה מה שאתה רוצה להביא לעולם, וכל השאר הם אפשרויות. וזה אחד הדברים היותר קשים. אני חושב. זה מאוד קשה. מאתגר. מאוד מאתגר לחיות ככה. צריך להזכיר לעצמך את זה, ולהיזכר בעבודת השם שלך. לשמוח בה.